האמת הוא ככה, אני מדבר פה לפני ציבור אברכים חשובים, באמת שאני לא ראוי פה להעיר לאף אחד שום דבר, ואני מדבר על נושא מאוד מאוד עדין, שאני מרגיש שאני בעצמי צריך הרבה חיזוק בזה, אבל בגדר הדברים שאני מרגיש שאני צריך חיזוק, אז אולי גם עוד אנשים יהיה להם תועלת מזה. למעשה, מסתום הציבור יודע, חוץ מהמתמידים גדולים שלא יודעים כלום חוץ מהתוירו. באמת ככה ראו להיות לך תחילו. פקד המסתובב ברז ישראל כאסון מאוד כבד של שום, שבאמת נהרגו ארבע בחורים, שתי נשים חשובות. זה ממש אסון שפקד שכבות מאוד רחבות של הציבור התורני בארץ, בירושלים, קצת ברמות, בבני ברק, עוד מקומות. וכבר, אני אגיד דברים שכבר לא צריך להגיד אותם, אבל זה, אבל שבדי שאין מקרה בעולם, קדוש ברוך הוא מנהל את העולם, יש חשבון פרטי, חשבון כללי, ו... אבל אני רוצה בכל זאת להתייחס באיזו נקודה שראיתי שכבר רב אהרון לייב שברי כבר התייחס לזה ואמר שמעורים אותנו מן השמיים. ואני רוצה להתייחס לזה נקודה מאוד מאוד עיקרית הנוגעת, מה שאני מרגיש נוגעת לנו מאוד מאוד. תראו, אני ודאי שלא בא, אני לא בא להתייחס לחשבון נפש של מי שנפגע בזה, זה עניין פרטי שלו. ואני רוצה להתייחס לזה נקודה הציבורית הנוגעת לנו. למי שהדיבורים שמדברים בחוץ, הרשלנות של הנהג, עץ חדת של נהג. תראו, זה ברור כשמש, אני לא יודע אם זה אמת או לא, אני אומר על צד שזה נכון, אבל זה דיבורים. תראו, הקדוש ברוך הוא ממנהיג את העולם דרך מעשי בני אדם, וכל יום וכל יום הנהגים מתרשלים, מסיחים דעת, לא קורה כלום. וכאן קרה אסון מאוד כבד. פירוש, דרך הרשלנות, אם הייתה כזו, או היסח הדעת, אם הייתה כזו, של אותו נהג, אז קדוש ברוך הוא הוליך את הוציא לפועל את הפסק דין של ראש השולב עם כיפר. זה א' ב' שצריכים לדעת את הנקודה הזו. אבל אני רוצה לדבר על זה, לא על נושא הזה. על נושא, באמת, דרך מה הקדוש ברוך הוא הוליך את הדבר הזה. דרך עסק הדת ודרך הרשלנות. ועל זה אני רוצה לדבר. הרי בוא נבין טוב. אנחנו מדברים עם בני תורה. בוא נבין דבר מאוד מאוד פשוט. יש אחריות של מי שנוסע באוטובוס, הנהג, אבל יש גם אחריות של כל אדם לעצמו. כל אחד מאיתנו אחראי על עצמו, איך הוא מנהיג את עצמו. הרי בוא נבין טוב. אנחנו קצת שמענו, מבינים, אנחנו ברוך השם יהודים, שישים ולומדים, יודעים שהמעשים שלנו תלויים כל העולמות, אנחנו אומרים לשנורא, חס ושלום, אז זה מקטרג על כל העולם, אם באמת מתבטלים מהתוירו, אז זה פוגע. זאת אומרת, בואו נבין, מה שהעולם מבין, אחריות שצריכה להיות על אוטובוס,
אנחנו צריכים להבין שהאחריות של כל אחד מאיתנו על עצמו והנלווים אליו היא לא פחות גדולה. לא פחות גדולה. אבל אני אגיד לכם את ההרגש, את ההרגש. אנחנו ברוך השם עוסקים בתורה מצוות, אבל מה הנקודה? אנחנו מנהיגים את הספינה שלנו, כל אחד את עצמו, את המשפחה שלו, כל מי שנביאים עליו. האם אנחנו קורא באמת שבאמצע אנחנו לא מסיכים דעת מה שצריכים לעשות? או שאנחנו חיים ציפה אחרת? בואי שתראו, אני אומר מוסר לעצמי, תבינו, אני לא בא להגיד מוסר לאחר, אני קורא כאן, בואי, זה מאוד עיקרית. אני רוצה שיהיה לנו איזה, קדוש ברוך הוא יברר אותנו. דרך מה? דרך מה שאנחנו רואים. אנחנו, קדוש ברוך הוא עכשיו יראה לנו נקודה, מה יכול לצאת מעסק הדעת? מעסק הדעת? מה יכול לצאת מעסק הדעת? בואי, שתסביר לך מה יכול לצאת מעסק הדעת. תראו, אדם עומד להתפלל. וכידוע שברכה ראשונה של 18 צריך לעיכוב להתפלל אותו בכוונה. אבל ברגע שהוא אמר, השם שפתי, הוא כבר מיד השיח די איתו. ולמד תפילה, מיד. אולי, הרי ברוך אתה השם, יכול להיות. ונזכר בזה, לא יודע מתי, אולי בשומע תפילה בקשות פרטיות. שם הוא יכול להיות שהוא מתעורר. מה קרה? יש לנו, כמו אנחנו לומדים ברוכס עדיין, יש לנו דברים שעובדים ברומו שאולו ולמדה מזלזלים בהם. התפילה שלנו לא חשובה, מאוד חשובה. בואו נלך הלאה. אנחנו יושבים ולומדים. ותראו, הלימוד שלנו חשוב מאוד, אבל יש לנו פה בעיה. כשאנחנו לומדים, פתאום יש עסק הדעת, אז בין אם הוא חולם ממש, לא התכוונתי מהעיפות, זה לא דיברתי על זה. עיפות, בסדר, אז הוא ננח על 5 דקות, לא קרה כלום. אבל הוא חולם בגלל שיש כל מיני דברים שתופסים את הראש שלו. אז אפילו שהוא יושב עם הגמורה, באמת הוא קורא את הגמורה. אבל השאלה איפה הראש שלו? איפה הראש שלו? הראש שלו בתוך הגמור או בתוך משהו אחר? בוא נלך הלאה. אדם יושב בשולחן שבת, ברוך השם, זה קידוש, הכל קשור. רק הוא משיח דעת, פתאום תופס את עצמו שהוא במקום לברור באופן המותר, הוא בירר פסולת בתוך אוכל, תוך כדי אכילה. לדעת רבי פוסקים, זה חיוב חטוס. מה הבעיה פה רבי איסי? עסק הדעת. עסק הדעת. אני אגיד לכם, אני לפעמים, אני כבר אז כבר חשבתי, לא מתמול, לא משלשום. אנחנו, אם אנחנו נוסעים באוטובוסים, נוסעים גם נטסים במטוסים, על מי אנחנו סומכים? על מה אנחנו סומכים? על אותו ברנש שיושב שם עם ההגה? הוא האדם הראוי לצאת באחריות. החלטתי לעצמי שיש דבר אחד שאנחנו יכולים לסמוך, ככה מן הגוילום, ומן הגוילום שומר פתו עם השם, לכן מותר לנסוע. בלי זה אני לא יודע מה הסבר לזה. אני אומר בצינות. זה כתוב שאסור להתלוות בדרך עם עם הארץ, אם על חייו הוא לא חס, כל שכן לא חס את החיילים. אבל לא זו נוצא שלי, אני לא בטוח הוכיח מישהו. אבל בואו נסתכל על עצמנו, אנחנו צריכים לתפוס את עצמנו לחיות עם תשומת לב, לא עם מסך הדעת. לא עם מסך הדעת. ואני אגיד לכם נקודה פה, הנקודה פה היא באמת משנה לגמרי, לגמרי את הצורת היהודי לברת השם שלו. מי שחי בלי עסק הדעת, אז כל רגע שלו זה 6 מצוות תמידיות של אמונה.
אז הזמן, הלימוד שלו, זה כל זמן שהוא לומד, זה נטו, זה לא ברוטו. והתפילה שלו, בקיצור, יש, רבי תבינו טוב, יש מושג נטו ברוטו, אנחנו מכירים את המושגים האלה. יש 24 שעות של יממה ברוטו, שלמה, כמה מהם, זה באמת מנוצל, מוצא לידי אדם לדבק בקדוש ברוך הוא, בתוירו, בתפילו, במצווס, 24 שעות, או רק איזה, בוא לא נגיד כמה. אז אני רוצה רק להביא, זה מה שהתעוררתי לעצמי. בואי, אני לא בא להכיר פה מישהו, תבין את זה נכון, אני מכיר את עצמי ושאני מכיר את כמה זה, כמה אנחנו צריכים להתחזק בזה. רק הנקודה שכשרואים כזה חורבן, כזו צרה, ושבאמת זה מתגלגל מכוח עסק הדת, אנחנו צריכים לעשות חשבון אצלנו. מה אצלנו קורה בכוח עסק הדת? מה אצלנו קורה? בוא נראה עוד נקודה אחת. כדאי להתקרב, זה יותר מ... הנקודה, מה הבעיה פה? הרי, הבעיה פה עוד נקודה אחת. הזכרנו כאן שאסור להתלוות לעם הארץ בדרך, אם על חייו חס כל שכן לחיי אחרים. הבעיה של רשלנות היא נובעת ממה? בזה שלא מעריכים את ערך החיים. ערך החיים. אז בואו נתרגם את זה לעצמנו. בואו נדבר על זה כלפי מישהו, אני לא באתי להאשים את הלא הנהג ולא מישהו אחר. בואו נדבר על עצמנו. האם אנחנו מעריכים את חיי התוירה שלנו? מספיק. אם מעריכים את החיים על פי רצון השם כמו שצריך, או לא כל כך מעריכים. אם אנחנו לא מעריכים את זה, אז אין שום קושי, יש הרבה עסק הדעת. זה פשוט מאוד. הרבה יותר תראו, אני לא ילד בן 18, ואני יודע שזה דברים קשים, ואני יודע בעצמי שזה קשה מאוד, העניין של עבודה על ריכוז המחשבה, זו עבודה גדולה ולא קלה, אבל בוא נבין שקדוש ברוך הוא מעורר אותנו שאנחנו נעבוד על זה. נעבוד על זה. נעבוד על נקודה שבאמת המחשבה שלנו תהיה מרוכזת במה שאנחנו עוסקים, בהרבה דברים טובים, שיהיה מרוכז, בלי עסק הדעת. שאנחנו נעריך את החיים שלנו, חיים שלנו, חיי תוירו. נעריך את הרוח ממללה, נפש החיה שניתנה, רוח ממללה, רוח, כמו שאומרים, אונקולוס. רוח חיה זה רוח מדברת. מה מדברת? דברי תוירו, דברי תפילה. זאת אומרת, אם זה לא בא דרך הלב, רק דרך הפה, אז חסר בו בחיים, זה לא חי, לא חי. רציתי להעיר עוד נקודה אחת. בעצם רבי ישראל, מה אני רוצה להגיד? אבל מאוד פשוט. צריכים לעבוד על עצמנו, באמת לתפוס שמחשבה שלנו, הריכוז המחשבה שלנו, זה כוח אדיר. אם מדברים על צורת האדם, יש לו מחשבה, דיבור ומייס, כפי שאדם נענש ותלו הרבה במייסים, בדיבורים, אבל כוח העליון יותר זה מחשוב. ואם מחשובה נתקנת, אמת, אדם יש לו כוח לשלוט על המחשובה, זה גם מועיל הרבה נגד כל מיני פיתוי יצר. יש עליי, הזכרנו היום, שש מצוות תמידיות. אחת מהן לא תטורו אחרי לבבכם אחרי עיניכם. לא תטורו. אדם שלא שולט על המחשבה שלו, אז הוא יכול להיות תמיד במצב שהוא טר בלבבו. הוא לא רגיל.
להחזיק את המחשבה שלו בשליטה. הוא לא, לא, לא רגיל בזה בכלל. לא, לא. אז איך הוא יכול לא לטור? אבל זה נקודה. אם אדם באמת משבד את, את הראש שלו, את המחשבה שלו, לתור רבו לעבודו, ועובד על, על, על המחשבה, הוא מעריך את המחשבה, אז לא רק שהוא שקוע בתור, לכן הוא שומר את עצמו בכל האירורים רעים, אלא גם בעצם הנקודה שהוא קונה קניין בשליטה על המחשבה, שליטה על הריכוז, אז, אז יום שלו, יום אחר, אז המילה גם יש לו ריכוז ושליטה לדחות את היצר הרע למחשבה שלו. שגם זה, יש המון יצר הרע. אני לא יכול להימנע להזכיר עוד נקודה אחת שאולי תימן בכלל לא יודע מזה, אבל בשביל צורך החיזוק צריך, צריך לדעת את הדבר הזה. אני מתכוון שבזמן האחרון כאן, כאן בארץ ישראל עוד פעם פורצים את הגדרים ורוצים להכניס רפורמים לכל מיני מקומות, וזה נעשה בגושפנקה של המערכת השיפוטית בארץ, שהם כופים להכניס רפורמים. עוד פעם, רבו יישא, אנחנו לא רפורמים, ברוך השם, עסק איתם, אבל כשקורה כזה דבר ברבים, אז זה מחייב אותנו חיזוק. עכשיו, מה חיזוק? אגיד לכם. ועוד פעם, יכול להיות שזה דברים פשוטים, אבל צריך להגיד גם דברים פשוטים. אני אמרתי פעם, שמאיפה יונק כוח של מערכת השיפוטית שלא על פי תורה, שמנגד לא קרה לצורה הקדוש ברוך הוא, להתערב בעניינים, בעניינים של עולם התויר. אני אגיד לכם כלל גדול בזה. אם אנחנו משהו מחשבים, זה מועיל, זה מתחזק לשלוט עלינו. מישהו הראה לי לפני 25 שנה, כשהיה לפני מלחמת המפרץ, זה מלבי, מכל זוכר, שאדם מחשיב איזשהו כוח בעולם, שהוא חשוב, הוא פועל משהו, יש לו איזו שליטה, אז יש סיבה שהכוח הזה ישתלט עליו. זה היה נידון, זה קשור לפחד מסדאם חוסיין בשעתו. אבל תבינו טוב, אם אנחנו נותנים בליבנו איזשהו מקום, יש איזו חשיבות לאיזשהו משפט לא לפי התורה, איזו מערכות לא לפי התורה. אם אנחנו עוקרים את זה מעצמנו כל חשיבות, אין לזה שום חשיבות, מה שלא לפי התורה זה כלום. אין פה לא צדק ולא יושר ולא שום דבר. לא שום דבר. אז זה לא שולט עליהם. אבל אם חס ושלום אנחנו נותנים לזה חשיבות, וזה בעיה גדולה, מי שקצת נמצא לא לגמרי בבית המדרש, הוא פותח את העיתונים, שומע משהו, חוץ מהשיעורים בבית המדרש, אני מתכוון, אז מתפתף כל הזמן את השפעת רחוב, זה חוקי או לא חוקי, וזה ככה וזה ככה. מה יש חוקי לא חוקי? חוקי יש דבר אחד, התורה זה חוקי, לא תורה זה לא חוקי. אבל ברגע שמתחיל להתפתף מושגים אחרים, זה נקרא בלשון הכרה דה פקטו. הכרה דה פקטו, יש כזה מושג. אז זה נותן כוח לזה. למה? אז כשיש לנו, אם אנחנו נותנים לזה כוח, נדבר כאן בני תורה, אז חס ושלום, הם מקבלים כוח. זה תלוי בנו, הרבה הסתבינו טוב, זו אותה סוגיה שדיברנו בהתחלה. זו הנקודה של תיקון פנימיותנו במחשובה, ובשקופה בפנים. אז במעשים אנחנו לא הולכים להרקויס. לא התכוונתי שאני פה מישהו מזריר שלא תלכו להרקויס. לא זה התכוונתי. אבל נקודה אצלנו, שלמדנו פשוט משפוטים, אל משפוטים תשים לפניהם, איזה משפוטים? משפטי תויר בלבד. ולפני מי שדן לפי משפטי תויר. באותו דבר, כשמדברים הרבו ישי על הצרה, הנגע נורא של רפורמים ודומיהם, הרבו ישי זה לא
נקודה, רק מי שנקרא רפורמי, מי שנקרא קונסרבטיבי, זה לא איזה נקודה. הנקודה כאן היא שיש פה זרעל שהוא חודר לכל מיני מערכות, שבתור אפשר משהו לשנות, משהו להתאים עם הזמן, וככה וככה וככה, ואי אפשר לקיים תור כמו שכתובה, ותבינו טוב, אני מדבר כרגע לא על מי שמחליט את משהו רפורמי קונסרבטיבי. הרעל הזה הוא חודר, הוא חודר. עדיין, לא התכוונתי שחודר פה לבית המדרש, חס ושלום. אני לא חשד בקשיים. אבל יש דברים שאנחנו צריכים כנגד זה חיזוק. חיזוק, ושאנחנו נתחזק בזה, אז החוזק שלנו יכול להשפיע על אחרים בלי שנעשה כלום. עצם המציאות שאנחנו בפנים יהיה מתוקנים. ומה הנקודה? החיזוק בידיעה ובאמונה בתורה מן השמיים. ושבתורה יש תשובה לכל שאלה. אז צריך לחפש אותה. ומחפשים תשובה בתורה בלבד, ועמלים בזה. עכשיו תראו. אני אגיד לכם איזו נקודה. בגדול, כל הדברים האלה, אפשר לצל עוד על יסוד אחד פשוט. היסוד הזה, זה עמל התויר האמיתי. אדם באמת עמל בתויר באופן אמיתי, אז זה מילא, המחשבה שלו תרודה ועסוקה בסוגיות שלו עמל. הוא מילא תרוד ועסוק בזה, אז כבר לפחות, אפילו יש לו עסק הדעת, זה פירוש מדברים אחרים לתויר. אז זהו מקיים מה שכתוב, בחבוס התישגה תומיד, שהוא כמו שויגג בכל מייסוב, מה שמוזכר. זאת אומרת, אם כל הבעיה של עסק הדת שלנו, שאנחנו באמת כל כך שקועים בלימוד, שאפילו באמצע 18 נזכרים בסוגיות שאנחנו לומדים, אז זה כבר היה, שזה היה הבעיות שלנו. יש מייס ידוע שהריזל התפלל ביחד עם בית יוסף, וכשבית יוסף היה רב, אז הריזל אומר שצריך לחכות חזרת השץ לבית יוסף. אז פעם הוא אמר, אל תחכו לו. אל תחכו למר בית יוסף, למה? הוא עכשיו לא מתפלל, עכשיו הוא לומד. נשקע באיזו סוגיה באמצע. שזה לנו בית שלנו. שזה הבית שלנו. הנקודה פה, בוא נבין, טוב נקודה פה. אני מדבר על עסק הדעת. אז אם יש לנו בעיה שאנחנו מסכים דעת במשהו, ששקועים בלימוד, אני לא אומר, גם אדם צריך לבית לעשות דברים עם ריכוז הדעת, אפילו זה לא לימוד. אבל זה יש לנו תירוץ. יש לנו פסוק, בהרבות התיש גטומית. אם זה סיבה. אבל שלא יהיו כל הרבולים בשטוסים, באמת מוסיכים את דעתנו בתוירו, בתפילו וכו' וכו'. וגם הנקודה הזו של עמל התוירו, זה הכוח הגדול להעמיד לעצמנו את קרבת התוירו בקדוש ברוך הוא, שתוירו מן השמיים, התוירו לא נפרדת בקדוש ברוך הוא. אם חיים את זה, וחיים את זה בפרט על ידי עמל התוירו, כשאדם באמת יראה קושיות וסתירות, ויודע שתורת השם, ולכן הוא עמל להשם אותם. עמל, עמל, עובד קשה. אז יש עמל, הוא זוכה גם לראות את ההערה האמיתית, המיישבת הכל הסתירות, אז הוא חי קרוב לקרוב לתורת, קרוב לקדוש ברוך הוא, דבוק בהם. אז עמל, הדברים האלה כמו תורה מן השמיים, ואין שום מערכת, חוץ למערכת התורת, שר זה שטושים וחבולים, אז המילא הוא זוכה לזה. רק באתי רק לומר שאם הקדוש ברוך הוא מראה אותנו על ידי אסונות שקורים בכלל עסק הדת וחוסר הלכה לחיים, אנחנו צריכים באמת להתחזק בחיים, בדבקות מחשבתנו ולבינו בתוירו, באמת יהי רצון שיתקיים בנו וכל עם ישראל, ואתם מדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום.